מה דיברנו שבוע שעבר? תקנה ודברי. על פי הסוד. אלה המשפטים על פי הקבלה, וגמרנו בסיפור שהוא מחר פסוליה בשוק. הוא ידבר גם פרשת תרומה וגם על מגילת אסתר. אני אשאל אתכם שאלה ואתם צריכים לתת לי שלוש תשובות. למה המגילה מתחילה במילה ויהי? שר צער. חזק ובור. למה לשון צער? תמשיך. כי כל עם ישראל היו במקום אחד לאבד לשלוש. מה אתה אומר? הבנתי. מה כבודו אומר? איך הרגל? יש לך כיפה יפה. מה כבודו אומר? פותח את ידיך. מה כבודו? קידשו שם שמיים. גם פותח את ידיך. אני רוצה להגיד ששערי הפרנסה נפתחים פה. איפה הרב של היציאה? הרב של היציאה לא פה. יש אלפים מחכים בתור ליציאה, אי אפשר להיכנס. הרב עם המפתחות ברח. אוקיי, אני אסביר לכם. ויהי מגיע מסיבה כזאת, ונתחיל את זה במהירות כי הזמן לא איתנו, השעה היא עכשיו. אוקיי, נתחיל. היה שלושה מדינות גדולות במזרח התיכון. מדינה אחת נקראת בבל, מה שהיום עיראק. מדינה שנייה נקראת פרס, מה שהיום הפרסים. ומדינה שלישית נקראת מדי, איפה שאפגניסטן היום. מה קרה, רב פרסי? לא, הוא שאל, הוא מסתכל על זה מדוד המלך, אז הוא שאל מה זה הערים האלו, מספיד על זה. אוקיי, פרשנו אותם. עכשיו, הנה הרב הראשי הגיע. מינו אותך להיות הרב האחראי על פורים, וגם תהיה פורים רוב. רב פורים. זה הרב אודי זהודה מינה אותך, ואם הוא מינה זה גדר של דעת תורה שאין בכלל במשא ומתן עכשיו. עכשיו, המלך של מדי, קראו לו אסתרליש, משהו כזה. למה קראו לו אסתרליש? שאלו אותי מה שלו בברית, למה קראו לו אסתרליש, לא יודע. המלך של מדי, היה לו בת. הבת הזאת לא הלכה בדרך המלוכה, ומאחורי הגב של אבא שלה היא הלכה עם שר האוצר. היה לפייסבוק. לא, לפני. אז לא הפייסבוק, הוא צודק. אז דרך הוואטסאפ, צודק, זה לא היה. ואז מה שקרה, היא הלכה יחד איתו בלי שיודעים, וגילו את זה, איך גילו את זה? לא, עלינו גילו שהיא בהיריון. המלך כעס, קרא לבת שלו, מה קרה? שתקה. באו החבר'ה של הסייבר של אז, ומצאו דעות אס-אמס מבן אדם שהוא בממשלה. תפסו את שר האוצר ומה עשו לו? מה שעושים בצד הזה של העולם, הרגו אותו. ואותה, המלך כעס שם אותה בכלא, ובינתיים שהיא בכלא נולד לבן. המלך התבייש, מה נולד לו בן ככה? בושה וחרפה, הבת שלו הלכה עם בן אדם, התבייש למלוכה, מה עשה? המלך לקח חיילים, אמר את הבן נכד שלו, לא יכול להרוג, אמר, תזרקו אותו בערים, באפגניסטן בערים, בלילה, טמפרטורה יורדת, 6 מתחת האפס, התינוק יקפא למוות. חיילים הלכו, זרקו את התינוק בערים, אבל קרה נס, להקה של כלבים פראים עברו, וכלבה אחת התחילה להאכיל את התינוק. זה קורה לפעמים, תראו בסרטים של נאצ'ל גיאוגרפיק. וכולכם הרי לא רואים את הסרטים האלה, אז אל תראו. בקיצור, מה שקרה, היא מאכילה אותו, והמלך לא יודע שהנכד שלו בכלל בחיים. פתאום עוברים פלוגה של חיילי, של שודדים שהיו מסתובבים בערים לתקוף שיירות של מסחר שלוקחים סחורות מצד לצד של, של העולם, מסין לכיוון המזרח התיכון, ואז השיירה, הקבוצה של השודדים מותקפת על ידי עדר פראי של כלבים. הם מתחילים לראות על הכלבים חיצים של רעל והורגים את רובם, ופתאום רואים בין הכלבים ילד בלי בגדים רץ, משתולל כמו כלב, צועק כמו כלב, ילד בן 5. השודדים נגנבו, אז עוד לא הסרטים של טרזן, זה היה באמת חדש הדבר הזה. הם לא ידעו מה זה, הם התקרבו לילד וראו ילד פראי, ציפורניים ארוכות, מוזר. אמרו, וואלה, ניקח את הילד הזה איתנו, אין לנו בן אדם כלב. ואז הם נתנו לילד הזה שם של כלב, ובמדעית, לא בפרסית, כלב אומרים קורש, וקראו לילד הזה קורש. הילד הזה גודל, ולאט לאט הוא פיקח עצום, ולאט לאט הוא נהפך להיות הראש של השודדים. בגיל 17 מתברר למלך שהשודדים פשוט מנטרלים את המסחר באזור מדי. מה מתברר? שמי עומד בראש השודדים? ילד שקוראים אותו כלב, מצאו אותו עם עדר כלבים, והמלך יודע בדיוק מי זה הילד, אומר, אוי ואבוי, זה הנכד שזרקתי, במקום למות, נשאר בחיים עם הכלבים. שלח פלוגה ענקית של חיילים לחסל את השודדים, אבל בעיקר לחסל את הנכד שלו. הם יצאו, אבל הילד הזה היה נועז וחריף, הרג את כל הפלוגה של החיילים, אמר, אם ככה, הסבא שלי בא לרצוח אותי. בלילה התארגן עם השודדים בצורה מוצלחת מאוד, הוא חדר לתוך מדי, לעיר הבירה. חדר לארמון בצורה מאוד מתוחכמת, ואיך שהם פורצים לתוך הארמון
הוא שוחט את כולם בארמון, שחט את הסבא שלו ואת כולם, ותפס את המלוכה. ואז הילד הזה עשה מהפכה, ראש השודדים, והוא נהיה המלך של מדי, ושמו הוא כורש. הוא היה מלך מבריק, נועז, תותח, בעל יכולות. המלך של פרס, קוראים אותו דריווה, שולח לו מכתב, ואומר לו, בוא תחתן עם הבת שלי, הבת שלי בת של מלכים, תתחתן עם מלך. אמר לו, אין בעיה, נפגשים לעשות תנאים, כמו אצל החרדים, כמה כמה. נפגשו, כמה כמה, הוא אומר לו שבע, סתם. בקיצור, שואל אותו כמה כמה, אז הם מחליטים שמתחתנים. אז המלך דריווה אומר לכורש, אני נותן לך מתנה. אתה מתחתן עם הבת שלי, בוא נאחד את שתי המדינות פרס ומדי למדינה אחת, ואז שתינו נהיה מלכים. אומר לו, כורש דריווה, אני החתן שלך, אבל אין שתי מלכים בקדר אחד. או אתה מלך או אני מלך. הוא אומר, אני ואתה אוהבים אחד את השני, שתינו נהיה מלכים ביחד. וזה הזמן היחידי בהיסטוריה שהיה שתי מלכים במדינה אחת בפעם אחת, כורש ודריווה. הם היו בפעם אחת שתי מלכים. והיה ששתי מלכים, כורש ניגש לדריווה, אומר לו, תשמע חביב, בבל שולטת על כל העולם, נבוכדנצר והבנים שלו וממשיכי דרכו כל הזמן באים אלינו שתן להם מיסים מטורפים, אם לא נותנים מיסים הם פולשים למדינה ומרסקים אותה. אז כל העולם היה בידיים של מישל בבל, המעצמה. הוא אומר לו, למה שנשלם מיסים? אנחנו פרס ומדי שתי מדינות חזקות, לא משלמים מיסים. נראה אותו יוצא נגדנו במלחמה, אנחנו כבר מאוחדים ביחד. דריווה מסכים עם כורש, שמחליטים הודיעים לבבל, השנה אתם לא מקבלים איתנו מיסים. המלך של בבל אומר, אוי ואבוי, לא משלמים מיסים. אם אני משאיר אותם ככה, אז עוד מדינות יצטרפו למרד, אין לי ברירה, אני צריך לצאת עליהם למלחמה ולמחוק אותם. ובבל מתרגלת למלחמה אדירה מול פרס. עד כאן, ברור, ילך לצד השני של העולם. נבוכדנצר מחריב את בית המקדש. רשע מרושע. הגלה את עם ישראל לבבל. כמה זמן נבוכדנצר היה מלך? מסכת מגילה? 45 שנה. אחרי שהוא מת כמו אריה ביער, הבן שלו אחריו נהיה המלך. מה השם של הבן שלו אחריו? אוויל מורדוך. מורדוך, היה מורוקאי, לא משנה. אוויל מורדוך, זה היה השם של הבן שלו. הוא מולך 23 שנה. אוויל מורדוך מת, הבן של אוויל מורדוך, הנכד של נבוכדנצר, הולך להיות מלך. איך קוראים לו? בלשצר. בלשצר מלך, והוא יודע שצבא מסבא. מי זה הסבא נבוכדנצר? תזהר מהיהודים. יש להם נביא בשם ירמיהו, שהוא אמר לנו שנענש בכלל שהרחבנו להם את בית המקדש, ו-70 שנה אחרי זה גם בבל תחרב. אז הוא מודיע לכל הבנים שלו, המעצמה הבבלית, עיראק, תשלוט על כל העולם 70 שנה. אחרי 70 שנה, המדינה תחרב. למה? כך אמר הנביא של היהודים. בלשצר מלך פותח את הצבא, מחשבן 45-23, אומר, אוי ואבוי, נשאר לי רק שנתיים. עוד שנתיים הנבואה מתחילה להתקיים. ואז הוא רואה עוד סעיף בצבא של הסבא, לא לגעת בכלים של בית המקדש. כי אומר, יום אחד אלוקים יעניש אותנו ויחריב את הכל, וצריכים להחזיר את הכלים בית המקדש לבית המקדש של היהודים. ואלוקים יעניש אותנו אם נשתמש בכלים של בית המקדש. אז הוא אומר, אף אחד לא לגעת בכלים של בית המקדש. והוא יושב עם השעון שנתיים, הוא יודע עוד שנתיים, זה הסוף שלי. למה? הנביא מה שאומר קורה. ובול עוברים שנתיים, הוא מסתכל לתאריך על היום, והוא בשוק של החיים שלו. הפרסים באים מולו למלחמה, לא משלמים מיסים, צא איתנו למלחמה, והוא מבין שהוא יצא למלחמה וזה הסוף שלו. הוא רואה איך שבול, ההיסטוריה מתחילה לזוז בדיוק ללמוד דברי הנביא. מה הנביא מזהיר 70 שנה וה-70 שנה מגיעים, יוצאים למלחמה. הוא יודע שהפרסים יגיפו אותו במלחמה, והוא אומר, אין ברירה, אם אני לא יצא מולם למלחמה, המרד ילך ויגדל ועוד מדינות יצטרפו, ואז לא יהיה לי ברירה, הם יצאו עליי למלחמה. בוא נצא עליהם רק שתי מדינות. יצא במלוא הכוח, והוא יודע שזה הסוף שלו. ודבר מוזר קרה. במקום שהפרסים ניצחו אותו, הוא ניצח אותם, מחץ אותם, חזר לבבל בתור מנצח, ואומר, רגע, הנביא עבד בול, אמר 70 שנה אני פה, בול, 70 שנה התחילה מלחמה, הם היו צריכים למחוק אותי ואני מחקתי אותם. הנביא זייף, אם ככה, אלוקים כבר לא יבנה את בית המקדש, ניצחתי במלחמה, ה-70 שנה נגמרו, עשה אותו לילה מסיבה מטורפת, לא שתו יין בכוסות, עם דליים, עם גיגיות, סירים, אל תשאלו מה הלך שם, עשה מסיבה, ובמסיבה הזו אמר, אם לא יבנה בית המקדש, אלא גם אני על המנגל חם חם חם, או-הו, אמר, אם לא יבנה בית המקדש, אז מה? אפשר כבר להשתמש בכלים של בית המקדש. והוא הוציא את כל הכלים של המקדש ועשה חפלה, ומפה כולכם מכירים, באמצע המסיבה מה קרה? הופיע יד מהשמיים, והיד כתבה על הקיר, מנה, מנה תוקל פרסן. תחשבו מסיבה,
7,500 איש באולם, כולם רוקדים עם הגופיות ביד, איזה דיג'ו החזן, ברוך הוא, ברוך שמוך, אמן, כולם שמה. ופתאום, יד באה מהשמיים, בום, ומתחיל לכתוב על הקיר. אם זה היה קורה היום בתל אביב באיזה מסיבה, לא היו מתרגשים, כל אחד אמרו, מה? בואנה, תגיד לי, מה שמת לי בקפה? בואנה, תראה מה הולך שם, איזה חומרים קנינו הלילה? מה אישה, אני יודע? זה יהיה השאלון באוויר. אבל אז לא היה דברים כאלה. אבל הם ראו יד יורדת מהשמיים, הבינו משהו לא נורמלי קורה פה. כולם נבלו, המלך התעלף, הדיג'י נפל על המתקן, בום, המוזיקה הפסיקה. המלכות ברחו, בלגן, לא נורמלי, היסטריה. יד באה מהשמיים, כותבת משהו. בבלגן הזה, בארמון ישה, ישתה אישה זקנה. הסבתא של המלך, מי? אשתו של נבוכדנצר. היא מתעוררת מהבלגן, יורדת לאולם למטה, רואה בלגן, הבן שלה שוכב על הרצפה ואחד עם קרטון מנפנף לו, מה קרה? אמר לה, סבתא, תראה מישהו יד איקאה, כתבה פה על הקיר משהו, כולם נבהלו, ברחו. אני בהיפרדיקה. אמר לה, נכס, אל תלחץ. יש נביא אחד שהילד קטן, סבא שלך אהב אותו מאוד. תביא אותו לכאן, הוא יגיד לך מה קורה על הקיר. מי זה? דניאל, הוא כבר לא ילד, הוא בן אדם מבוגר. תביא אותו. דניאל מגיע לארמון, מסתכל, מסתכל על בן שצר, אומר, הכל ברור. אומר לו, מה זה? אומר לו, תגיד לי, הלילה היה מסיבה. איפה קניתם את הכלים לסעודה? חד פעמי או במשביר? אומר לו, האמת, לקחנו מהמחסנים של בית המקדש. מה שלקחנו היה במחסנים, הוצאתי והשתמשתי. אמר לו, זה הסיפור. כתוב על הקיר, מנה מנה, הקדוש ברוך הוא מנה את הימים של המלך, והגיע הזמן של הנפילה. הלילה תוקל פרסן, הלילה הפרסים הורגים אותך. למה? כי אתה השתמשת בכלים של בית המקדש. הוא נכנס ללחץ, קרא לכל המאבטחים, משם חידות אבטחה, וכולם הגיעו. מה זה מאבטח? היום כלום, דאווינים, משקפיים, גם בלילה הוא שם לי אותם, לא יודע למה. פה עושה לך איזה משהו, יש קשר כל אחד, בוא נסתכל ימינה, נסתכל שמאלה. סתם, אני ראיתי מאבטח, בוא נסתכל, עברה שם איזה מישהו, ראית אותה? כן, נכון יפה, יופי, זהו, נגמר. מאבטח נוכל, בעל תאווה, מלא יצר הרע, מבלבל את המוח, יושב משומם, בודק מה קורה על הכביש, משחק אותה קשוח, כן, לאיפה אתה הולך? יש עליך נשק? אה? עושה לך עם הראש תנועות, אה? כל רגע ככה, שירו כלום, כל המאבטח, תצא אקדח, בום, תראה, כל המאבטחים, איך זה קרה לנו? בקיצור, קניתם יונות? לא, זה היה לו חייקרות, אז לא קניתם כלום? אני יודע, בקיצור. בקיצור, מה שקורה, המלך קרא לכל המאבטחים ואמר להם, סוגרים על הארמון, וגם אם יבוא בן אדם להיכנס לארמון, תהרגו. מי יבוא, תהרגו אותו. ואם אפילו יבוא בן אדם יגיד, אני המלך, גם אותו תהרגו. לא כל המאבטחים מכירים את המלך, יש הרבה מחברות כוח אדם מגיעו. כולם מסביב, בלילה משקפי שמש, עוזי וזה, ודאוויני, וכל אחד עושה ככה עם המשקפי שמש, יראו פה שרואה לו כזה זכות מטלטל, בלי זה, מה זה שם? זה העיקר. פתאום המלך היה צריך לשירותים, אז בזמנו לא היה שירותים כמו היום בבית, כל בן אדם יש לו בחדר שינה, שירותים, מקלחת, יש יותר כסף, ג'קוזי, גר במושב, גם לשחק כדורגל יכול באמבטיה שלו. פעם מי שצריך לשירותים חור בגינה, חופרים עם העדר, שזה מתמלא חופרים עוד חור. זהו. אבל צריך לשירותים, יצא באמצע הלילה מהארמון לשירותים, והשם עשה נס, כל המאבטחים היו עסוקים לעשות ככה, לא ראו אותו. כשהוא חזר, המאבטחים אמרו לו, מי אתה? אמר, אני המלך, מה זה מי אני? הוא לקח את הקשר, יש פה אחד אמר שהוא המלך, להכניס או לא להכניס? אמר, המלך נתן הוראה, גם מי שאומר שהוא המלך, תחסל אותו. אמר, אין בעיה, בום, הרג אותו. כבוד המפקד חוסל, אומר, אני בא לבדוק את מי חיסלתם, מתקרב. יחד חתם בני, מרקתם את המלך, אבל אתה אמרת, אני אמרתי, ברח. האלה אמרו, וואלה, הנביא, מה אמר נכון, הלילה מת. רצו לגבול הפרסיה, אלה מאבטחים, אמרו לפרסים, בוא נאמר, הנביא אמר, הלילה אתם לוקחים את פרס. מה קרה? המלך מת. רצו לכורש ודריווש עם הצבא המוכה שלהם, הוא מת. אספו את שרידי הצבא, הסתערו על בבל. קשו, הגיעו לארמון, באותו לילה עוד. כורש נכנס לארמון, אומר לחיילים הפרסים, כל מי בארמון מחסלים אותו. לא משאירים פה אחד בחיים. החיילים עוברים מחדר לחדר, רוצחים תינוקות, נשים, ילדים, כולם נרצחים. ילדה בגיל 12 מתעוררת, הבת של המלך, הוא רוצחים את כולם, ברחה מהחדר, רצה לחדר של אבא שלה, נכנסה בפנים, חושך. היה הפסקת חשמל, הורידו. קיצור, נכנסת בפנים, היא רואה בן אדם יושב על הכיסא של אבא שלו, ואת אבא, הורגים פה את כולם. בן אדם מסתכל לה, אומר, אני לא אבא שלך, מי אתה? אומר לה, אני כורש מלך פרס, יושב על הכיסא של אבא שלך, אני הבעל הבית של העולם היום. היא פרצה בבכי, תרחם עליי, אמר, בת כמה, את ילדה בת 12, לא נוגע בך, משאיר אותך בחיים. והמהפכה הושלמה. הוא לוקח את הילדה בגיל 12 איתו חזרה לפרס, 5 שנים אחר כך היא מתחתנת עם בן אדם בשם אחשוורוש. זה היה ושתי. עד כאן הכל ברור?
נתקדם הלאה, מי זה אחשוורוש, מאיפה הוא נחת לנו? שומר סוסים, בשפה שלנו סייס. ואז הוא ראה איך נבוכדנצר מחביא את כל הזהב שלו בנער החידקל, שהבן שלו הביל מורידוך לא יקבל את הכסף כי הוא שנא אותו, ואז הוא ראה את הכל והוא ראה שהורגים את כל החיילים שחביאו את הכסף ברח, שהביל מורידוך מת, בא לנער והוציא את כל הזהב ונהיה מולטי מולטי מיליארדר. ואז יש לו הרבה כסף, כורש ודרבש מתים, אין מי שיקח את הפיקוד. החליטו את מי לוקחים, בן אדם שהכי מוצלח, מי הכי מוצלח? דונלד טראמפ, למה? כי הוא מיליונר, כל דבר חש בראש. שם כסף לכולם, אמרו לו אתה המלך. רעד מפחד, אמר אני שומר סוסים, איך אני אהיה מלך? אמר קודם כל ניקח ילדה ממשפחת המלוכה, את מי התחתן? עם ושתי. שלוש שנים יושב על הכיסא, רועד מפחד. אחרי שלוש שנים התחיל לקבל ביטחון, אמר לא עשו מהפכה? זהו, אני המלך. בשנת שלוש למולכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו. אבל, שהוא יושב על הכיסא, ולפני המסיבה, הוא מקבל מכתב מישראל. מה המכתב? לכבוד אחשוורוש, כורש ודרייבש, שהם ניצחו את הבבלים, הם נתנו מתנה לקדוש ברוך הוא, מה היה המתנה? אמרו, כל היהודים בארץ ישראל לא יכולים לעלות לירושלים לבנות את בית המקדש. אלוקים נתן לנו את בבל, נותנים לך חזרה את בית המקדש. היהודים עלו והערבים בארץ לא אהבו את זה. שלחו מכתב על ידי סופר בשם המן, שכתב מכתב ארסי נגד היהודים, ואחשוורוש מקבל את המכתב ואומר, מה? היהודים בונים את בית המקדש, לעצור או לא? התייעץ עם אשתו, אמר לאשתו, אפשר או לא? היא אומרת לו, מה, אתה רוצה לבנות בית המקדש של היהודים? הבית שסבא שלי שרף, אתה רוצה לבנות? אין לבנות! הוא אמר, לא בונים את בית המקדש, ופה מתחילה מגילה, ויהי. עכשיו, הבנתם למה המגילה מתחילה בויהי? כל הסיפור של הרבע שעה האחרונה זה להסביר את המילה, ויהי. עכשיו נסביר מילה נוספת, מה זה בימי? סתם. בימי, בסדר, יצא בזול. עכשיו הוא עושה את המסיבה. במסיבה הזאת, כמה יהודים משתתפים במסיבה? אתם יכולים לדעת להיות מאוד מסודרים בהיסטוריה של עם ישראל. הוא עשה מסיבה של 180 יום לכל שריו ועבדיו. זו מסיבה סגורה רק לאנשי השלטון, 180 יום. אחרי זה הוא עושה עוד מסיבה קטנה של 7 ימים, זה רק לאנשי פרס ומדי. כולם! ואז מגיעים 18,500 יהודים, הבלגן מתחיל, והכל הולך נגד הטבע. מרדכי יהודי אומר, אל תלכו למסיבה. היהודים עובדים בהיגיון, הרי המלך עושה מסיבה ומביא אוכל כשר, אם לא נלך הוא ייפגע והם ישנאו אותנו, מרדכי אומר הפוך. אם נלך, השם לא יאהב, הוא ישנא אותנו, הוא לא, לא, נלך, ואז הוא יכבד אותנו. מרדכי יוצא נגד כולם, עובר זמן, כולם משתחווים לאמן, מי היחידי שלא משתחווה? מרדכי, הוא עוד הפעם מסבך את כולם. היהודים אומרים, זה טראבל מייקר. שצריכים ללכת למסיבה בשביל לסדר את העניינים מול המלכות, אל תלכו. שצריכים להשתחוות לאמן, לא משתחווה, בגלל הורגים את כל היהודים. זה מה שרואים בעיניים, באמת מה קורה? בגלל שהלכנו למסיבה, הרגו את כל היהודים, רצו להרוג את כל היהודים, ובגלל שהוא לא השתחווה, קדוש ברוך הוא, עכשיו אני לא ארוג את כל היהודים. מה אנחנו רואים בעיניים? זה הפוך ונהפוכו. כלום לא ברור. בגלל זה כל פורים וזה נהפוכו. אני שואל אתכם שאלה שנייה. שושנת יעקב צהלה ושמחה בירות עמי אחד? תחלת מרדכי. מה, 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 מה הולך שם? מישהו יודע? מה, מה קורה כאן? פשוט. שאמן, המלך אומר לו לקחת את מרדכי, לשים אותו על הסוס, הוא אומר, אוי ואבוי, מחר אני צריך להרוג את מרדכי בכלל. אבל הוא אומר לו שייתן לו בגדי מלכות. אז אמן הלך ונתן לו בגדי מלכות, ואז הוא אמר, כולם יודעים שאני בבגדי מלכות, הוא אמר למרדכי, תן לי את הבגדים שלך. למה? מי שהולך ברחוב, רואה מרחוק, מה רואה? בן אדם עם בגדים של מרדכי, מי זה? אמן. מי זה על הסוס? מרדכי לבוש עם הבגדים של מה? של אמן. ואמן לבוש עם בגדים של מרדכי. אז מרחוק האנשים יחשבו שמרדכי לוקח את אמן על הסוס. הוא אומר, רק מי שמקרוב יראה את זה, אבל כל העיר מרחוק יראה הפוך. אז מרדכי לובש את בגדי המלכות, אז הוא מוריד למרדכי את הבגדים שלו. כעת איזה בגדים היה למרדכי? של ראש ישיבה. מכנסיים שחורות, חולצה לבנה, חליפה ארוכה עם שתי כפתורים פה, ועניבה שחורה כמו כל הראשי ישיבות, וכובע אמבורג. מכירים מה זה כובע אמבורג? כובע שהרב אודי הולך לקנות בעזרת השם לפני פסח. עכשיו מרדכי לבוש כמו המן. אנשים הולכים ברחוב, מה רואים? ראש ישיבה, מרדכי יהודי, לוקח את המן על הסוס. כל היהודים התחילו לבכות. שזה יתקרב, מה הם רואים? מרדכי לבש את הבגדים של המלכות, אבל על זה מה הוא שם? את הטלית קטן שלו. ואיזה צבע יש לחוטים? תכלת. הם בוכים ופתאום מה הם רואים? יש לאמן ציצית תכלת, מה הולך? כי הם מסתכלים מקרוב.
הם מתחילים לרקוד, אמרו בראותם יחד תכלת מרדכי, בוא נאמן מחופש לראש שיבה, אבל באמת מרדכי זה, מי שאמן זה מרדכי. את המלך מבולבל לגמרי, מכל הבלגן. נגמר התהלוכה מהר, אמן חוטף את הזה מהבת שלו והכל, הוא נכנס לתוך הארמון. ויבינו להביא אל המלך. המלך כבר עצבני, חושד באמן ובאסתר שהם רוצים לעשות מרד נגדו. פתאום אמן נכנס לתוך החדר, איך הוא נכנס? עם פרק, המבורג, חולצה לבנה, מכנסיים שחורות, עם עניבה של ראש שיבה, גם מלא רותם. המלך כבר בטוח, בוא עושה לי פה תרגילים. ופה המלך מתחיל להתרתח, ובסוף הרגו את אמן אותו דבר. הכל מתהפך. אני אסביר לכם מה אני מתכוון, אני אסיים אתכם במעשה. עונן פה זה מים קרים לפני שאני מתעלף, והתעלפתי, זהו. למה? התנור מביא לי טורבו משם, פה יש קיר, זה מביא את החום עלי חזרה מהקיר. כולכם קפואים מקור, לא יודע איך. אני מוריד את החליפה ונגמר. עכשיו. עכשיו נסביר. איפה השלט? גם השלט ברח, הנה השלט. זה נראה שלט של DVD. לא עובד גם. רק כדי לדעת. זה פצוע קשה, צריך להעביד אותו גרוק. הנה, אמרתי לכם הוא פצוע קשה, עכשיו עושה לו הנשמות. הוא יגמור את ההנשמה ויחבר אותו למזגן. עכשיו, זה הולך ככה. אני למדתי בישיבת חברון. אני הולך יום אחד בישיבת חברון עם חבר שלי מהישיבה, קראו לו גרנדש, משפחת גרנדש, חסיד קרלין. מה זה חסידות קרלין? יש להם אדמו"ר שהוא נולד בלי יד, שמעתם עליו? יד שמאל אין לו. מול ישיבת אור החיים, הלכת שם פעם, הרב אודי. האדמו"ר הזה צעיר מאוד. נולד בלי יד שמאל. הנה, הביא לי כוס מים, נראה כוס ערק, למה בכוס רוחים לך שותים ערק. בוא נריח לפני שנשתה. שתתתי עם סבון, זה שאתה מקפיא. בוא נעשה אפטר שם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. גן עדן. מים חמים עם מזגן רותח, אין על זה. היית שם. עכשיו, אני הולך איתו ברחוב מעשה שהיה, ותשמעו טוב את המעשה, למה מי שיעשה את מה שאני אומר, הרוויח. מי שלא יעשה, לא הפסיד. כנראה שהפסיד. כמה דקות יש לנו, רב אודי? 10 דקות. יותר מדי. 7 דקות. בוא נע, אי אפשר לעבוד את המזגן? מה זה, טקס הוצאת נשמה? הרסתם אותי. עד שהוא ייגמר, כבר אני כולי במנגל, נגמר. השם ישמעו. אני הולך איתו ברחוב עם גרנדש חסיד קרלין. עובר בן אדם ברחוב, אומר לי הבן אדם הזה, השנה יהיה לו בן זכר. אני אומר לו, מזל טוב, מה מעניין אותי? עוד חסיד שיהיה לו בן. בן כה יש לו 15 רצים אחר ברחוב. אומר לי, לא, 20 שנה אין לו ילדים. אמרתי, מזל טוב. אומר לי, לא, אבל אנחנו אפילו לא יודעים שאשתו בהיריון, והשנה מגיע לו כבר מזל טוב ויהיה לו בן. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? הוא אומר, החסיד הזה לא מכיר את אשתו, לא מכיר כלום 20 שנה בלי ילדים, השנה יהיה לו ילד. אמרתי לו, איך אתה יודע? הוא אומר לי, תקשיב טוב. האדמו"ר מקרלין, שהוא משתכר בפורים, והוא שיקור חזק, את מי שהוא מברך שהוא שיקור, מה שהוא מברך מתקיים. והוא לא מברך את כולם. עברו מלא מלא חסידים לפניו בפורים, עבר החסיד הזה, האדמו"ר אמר לו, השנה בן! גמרנו, זה מנוי, וגמור, אם האדמו"ר מברך זה מתקיים, השנה יהיה לו בן. אני עם אמונת חכמים לא חזקה באותו זמן, אמרתי לו, אז מה, השנה יהיה לו בן? מי אמר לך, אולי אשתו לא בהיריון, ולא יהיה השנה בן. אומר, אם האדמו"ר אמר, גמרנו. אמרו לו כבר מזל טוב, מחכים לברית. ככה הם מאמינים באדמו"ר שלהם. אז אני עם אמונה חלשה, אמרתי לו, טוב, שיוולד לו בן, תקרא לי. ושכחתי מזה. עובר ט"ו בשבט, הוא בא אליי, אומר לי, נכון, זלזלת בנו, הוא היה פרוע, בוא איתי עכשיו לבית מדרש, יש ברית. אמרתי לו, אני בא איתך. אני מגיע ואני רואה בעיניים, זה ברית, והאדמו"ר. אמרתי, וואלה, זה עובד. ראיתי בעיניים, האדמו"ר בירך אותו שיכור, הם לא ידעו מי זה אשתו, לא ידעו בהיריון, לא ידעו כלום, וכולם ידעו, השנה הבן שהאדמו"ר הזה מברך, זה עובד. חזרתי לישיבה, אמרתי, חבר'ה, מישהו רוצה להיות מיליונר שיבוא איתי, יש איזה רב אחד, דופק אבסולוט, משתכר, מה מוציא מהפה קורה. נבוא לו הרב, את המספר של הלוטו, ייתן, בום, מיליונרים. 4 חבר'ה מהישיבה נדלקו, סיפרתי לנו סיפור, הגיע פורים, הלכו לארגן. צעיר, מה זה עדיין חי? 3 שנים עוד לחיות. אני הולך עם כל החבר'ה שלי לישיבה, 4 חבר'ה, מגיעים לבית שלו, אז זה היה ברחוב ישא ברכה. משיח, תבוא לגול תכף. בקיצור, זה לא, זה משפחת משיח, לא, משיח מהגרעינית, לא משיח. בקיצור,
אני הולך עם ארבע חברים, מגיעים לבית של האדמו"ר מבית זבין, זה רחוב עזר ברכה. צד אחד רחוב עזר ברכה, אני בהלם. לא צוחק איתכם, אולי איזה 400, 600 איש, לא יודע, אלפים, מאות, אתה יודע, ומסות של חסידים, וחלק שיקורים, וכולם מזירים, ואתה נוגע באיזה חסיד, פרח, מתי לך את החוצה, פוף, אתה לא יודע מה לעשות לעצמך. קיצר, אני מגיע לשם, כל החברים שלי בהלם, אמרו לי, בוא נה, בשביל להגיע לברכה, יש לנו לפחות שעה, שעה וחצי דחיפות, עד שהם פתוחים שם, זה דלת רב בריח כל כמה דקות, נכנסים איזה 10-15 וסוגרים, ודחיפות! מאות רוצים להיכנס. אחרי 40 דקות, שתי החברים שלי התעייפו, התייאשו, כל אחד נחנק מהשיקור, מהזרע. הלכו. אמרתי, יאללה, זה צ'אנס של החיים שלי, אני רואה כולם מטורפים להיכנס, גם אני עם כולם. אני התחלתי לדחף בין החסידים, ונדחף, ונדחף. עד עבר, לא יודע כמה זמן, אולי שאלה או יותר מזה, הגעתי עד ליד הדלת, מרוב צפיפות שכולם עליך, וופ, הרגליים שלך באוויר, אתה כבר לא, אתה לא דורך ברצפה. כי אתה מתזז לכאן, כולם מזיזים אותך, לכאן כולם מזיזים אותך. אני כזה עומד, ז'ם, לוקחים אותי מפה, לפה, צפוף, גמור, פתאום נפתח הדלת, ואני כבר מת ליד הדלת. קבוצה של איזה 15-20 נדחפת פנימה ואני ביניהם, פשוט אני לא הולך, פשוט מובילים אותי בפנים, כל הקבוצה הולכת. איך שנכנסנו והחסידים השמשים, בום, טרקו את הדלת, היה בדחיפות, הקבוצה שלי התפזרה כזה, אז בואו, הרגליים שלי מגיעות לרצפה, וואו, אני בתוך הבית של הרבי, פשוט. מסתכל, רואה אולם גדול, אולי פעמיים החדר הזה, שולחן מתחילת העולם עד סוף העולם, כל החסידים באים, עומדים לאורך השולחן ועוברים, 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 מגיעים עד הסוף, לקראת הסוף, האדמו"ר עובד, מלא כוסות חד פעמים על השולחן. מלא בקבוקים של חומר חריף שנקרא 777. אתם מכירים כזה בקבוק? זה ברנדי שאתה יכול לתדלק איתו טרקטורים. מה שאתה שותה אתה מת. אי אפשר לשתות את זה. זה הבקבוקים שהיה שם, והרב, כל אחד שעובר, הרב לוקח את היד הלא בסדר שלו, מוציא כוס פלסטיק, יש לו שתי אצבעות כאלה בתוך היד, מוזג טיפה לחיים. מוזג טיפה לחיים. ככה אחד אחד לחיים. אני מסתכל לפני שאני עובר, אני רואה באמת הוא לא מברך את רוב האנשים. אחד להרבה. כולם מנסים להגיד לו הרב בורא בורא. לחיים, לחיים. פתאום מה אתה רוצה? בורא ואומר לו משהו ואני יודע שהוא ברך אותו. וכולם ככה מתרגשים, באים אליו דרך. כעת יש תזמורת, רעש מחריש אוזניים, מלא שיקורים בחדר זרוקים על הרצפה, אנשים על הארונות, אתם יודעים, בלגן, פורים. אני בתוך הבלגן אומר, יאללה, ניגש גם לאדמו"ר, נעמד בתור. אני בחור ישיבה מגולח עם עניבה, נראה איזה נטע זר שם, אבל בין כל החסידים אני עובר, עובר, עד שמגיע לרבי, כעת אני רואה שהוא לא מברך את אף אחד, שהוא מגיע אליי, אני מושיט לו את היד, אני אומר לו, הרב, ברכה. מסתכל עליי וצוחק, אומר לי, ברכה, אני אומר לו, כן, כן. ואמרתי, זהו, אני חוטף את הבינגו עכשיו. אבל אני לא יודע מה להגיד לו גם. הרב לוקח כוס חד פעמים, מוציא, שם ביד, ממלא עד למעלה, כאילו קידוש, נותן לי תשתה. אני כזה וואו, רוצה לברך אותי, אז אני מכבד את הרב, לוקח את הכוס, לא שותה אף פעם מחשקות חריפים, כלום, מקסימום קוקה קולה, דיאט. מריח, מה זה טעם, ריח של איזה ספירט. וואו, זה, אני עושה ככה לרב, לא יכול לשתות. הוא מסתכל עליי מחייך ואומר לי, אתה לא שותה, אני לא מברך. במילים האלה ככה היה. אז אני מנסה להסביר לרב, הרב, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. כי ליד איזה חסיד, מה זה שמן עם גרדלה, זה אחד השמשים, רואה חצוף, בא לכיווני כזה, בוא, כי אתה נראה אותו בא אליי, אני אומר לרב, בסדר, כזה, בוא, אני קולט שאני חצוף. הלכתי הצידה, אני צריך לגמור כוס חד פעמית גודל כזה, עם ברנדי. ברנדי זה מילוי לאוגות, אתה צריך למלות את הבטן עם זה. שותה טיפה, אי אפשר, עוד טיפה, מת להקיא, ניסיתי באינפוזיה, לא הלך, אתה משתגע. סיימתי את הקורס אחרי איזה רבע שעה, גמרתי את זה, הרגשתי וואו, כי אתה מתחיל קצת להשתכר, כי זה חריף לאללה שם, זה אחוזים גבוהים מאוד של אלכוהול. אז אתה הולך, כשאתה שיקור בהתחלה, הרצפה תמיד באלכסון, במקרים הזה אתה הולך, אתה מרגיש שאתה עולה מדרגות, אתה לא יודע למה. אתה מרגיש שאתה הולך באלכסון, הגעתי כזה לרב, אני כולי הולך ככה, ואני בא עם הקורס, אני אומר, הרב, גמרתי את הקורס, כאילו ברכה. הרב לוקח כוס חד פעמית נוספת, מסתכל עליי מחייך ואני כזה בעדן, ממלא את זה עד למעלה, תשתה. אמרתי לו, אמרתי, גמרתי, זהו, כאילו... הרב מחייך, כי אתה רואה, חסיד כבר קולט שהחצפן הגיע, עוד הפעם מתחיל לדבר, הוא כבר בא אליי, ישר על ההתחלה, לקחתי את הכוס, הלכתי הצידה. עכשיו אתה לא, אני לא יכול לשתות את זה, שיתהפך העולם, לא יכול לשתות את זה. כוס אחד כבר אני גמור. אמרתי לעצמי, אחד חד טיפש, אכל לקה ושילם. גם שתית, גם לא ברכה, אכלת אותה. שתי עוד אחד, כבר אכלת אותה. לקח לי לגמור את השני, וואי, ריבונו של עולם, לא הצלחתי כמעט. כל רגע אני מת להקיא, ואני שותה שלא יקיא. סיימתי את הכוס השני, אתה כבר שיקור לגמרי. מי ששתה הרבה באוזניים, נהיה מלא בסים, אתם מכירים את זה? הכל ככה רעש כזה, ואני מגיע עד לאדמו"ר, מסתכל עליו, הוא כאן רואה אותי שהעיניים לא נפתחות, צוחק. ואז מה שעושה זה ככה, לוקח את הכוס השלישית, ואני הולך להתעלף. בסדר, סתם, סתם. כאילו. אז עושה לי, מה אתה רוצה ביד הבריאה?
אז אני צועק לו ברכה, כי הוא לא שומע אותי מהתזמורת, אז הוא אומר לי בוא קפוץ מעל השולחן בוא אליי. אני בהתרגשות, כולי שיקור, קופץ מעל השולחן, פוח, מגיע לרב, נצמד אל הדמים שיקורים, אין להם דיסטנסים בין אדם, יכול להיות בן אדם החשוב בעולם, טרח, נומח עליו, מגיע עד אליו. ואני פתאום נזכר, אני בגיל 24 וחצי ולא נשוי. בחברון, כולם מתחתנים באיזה גיל? 20, מתחיל. 21 הרוב. 22, כולם גמרו להתחתן, 23, רק כל הפצועים והזקנים והגמורים. 24 זה מחלקה גריאטרית, אינפוזיות, זונדות. אני גומר 24. אז פתאום אני אומר לרב, הרב, תן לי ברכה להתחתן. הרב לוקח את היד הבריאה, לוחץ איתה, אומר, אתה מתחתן במהרה. קטע אני שיקור לגמרי, אבל הראש עובד, אני אומר, בוא, נשתיתי שתי כוסות. כולם בירכו אותי במהרה וכבר עברו 4 שנים. מתי במהרה? אני אומר הרב. הוא אומר לי, במהרה ממש. אמרתי לו, 6 חודשים? יאללה, בוא נלך על תאריכים. אומר לי, הרבה יותר מהר. 3 חודשים? אמרתי לך, במהרה, הרבה יותר מהר. ואז הוא כזה דוחף אותי, כי אתה שיקור, ואין לו כוח לקבל את הנשימות של הברנדי שלי. שתי חסדים תפסו אותי, הוציאו אותי מהבניין, זרקו אותי החוצה, איך זרקו אותי, בום, נפלתי על המדרכה. חבר עבר כמה דקות, ראה בן אדם זרוק על המדרכה, הרים אותי, יצא לי ללכת הביתה, נרדמתי שם, הייתי ללכת הביתה, בוא נרדמתי, מתואר מוצא פורים, הראש לי כולו בפיצוצים, לא מצליח להתפלל ערבית, איפה אני חי, עולם הזה, עולם הבא, איך הגעתי לפה, אתה יודע, אתה לא יודע כלום בהתחלה. עכשיו פתאום אתה נזכר מהאור שתדלק אותך בכוח, טוב. למחרת בבוקר, עד 11 אני במיטה, כאבי ראש, כי אני לא מכיר את הברנדי. הטלפון לידי מתחיל לצלצל בלי רחמים. קדמה את המרים, כולם לא בבית, לגמור. שלום, רוצים את משה קצין, זה אני. וואו, הראש ככה. אתה משה קצין, כן, אני שטחנית, מפה ושם. לא, תקשיב לרב דוד קול, ראש עיבת חברון, הוא מטפל בשידור. בסדר, מה הטלפון שלו? אמרתי את הטלפון שם של המשרד, טרח. עובר 20 דקות, טה-טה-טה-טה, לא התקשרתי, הוא לא נמצא, הוא לא עונה. תשמע, ולמה לא תלך להיפגש, ואחרי זה תראה. אני לא יודע מי, מה, מו. אני צריך לברר, לא, תפגש, אם זה נראה, אז תברר. את האלוקה עבדה בערכים. אמרתי לה, אוקיי, אני אעשה את זה, ואז היא קובעתי פגישה, כן, באיזה שעה, כן, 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 תודה רבה, לך, המשכתי לישון. אחרי צהריים כבר הייתי בישיבה, ברוך השם הרגשתי יותר טוב, עובר יומיים, אמא שלי מתקשרת, אמרתי, התקשרה הזאת עם הערכים, היא אמרה, שיש לך היום בלילה פגישה, וזה, שלא תשכח. אמא, איזה פגישה? מה פגישה? מי תעמד איתי פגישה? אמרתי, תעמה איתך, מתי? מי? פתאום נזכרתי, אותי לא הולך, מה, לא מכיר. אמא, אתה לא יכול לפגוע. טוב, נלך להגיד שלילי. הלכתי, שבוע וחצי אחר כך אני יושב באירוסין. באירוסין פתאום נזכרתי מהאדמו"ר מקרלין. אמר לי, במהרה ממש. והנה, אני עומד לפניכם, לא סיפור אבו לאלה. מאז, כל שנה אני הולך לקרלין, כשאני בארץ, לאדמו"ר שם, לא בירך אותי יותר. אבל אני רואה שהוא מברך אחרים, ואני מנסה כל שנה את המזל שלי, לחיים, לחיים, זהו. אבל אני רואה אחד לכמה הוא מברך. אני ראיתי אחד שלא היה לו בנים, אמר לו, החסדים כבר מכירים אותי, שאני מהנס אל ההוא, של הפעם הקודמת. הוא אומר לי, זה בלי בנים, הרב. בירך אותו, אמר לו, שיהיה לך השנה בן, ואז הרב עשה לו ככה. חשבתי שהרב מהאסירים המשוחררים של החמאס, מהאוטובוס, עושה ככה. אותו שנה נולדו לו תאומים. ככה זה איתו. ראיתי דבר מזעזע שם, נוראי. חסיד אחד הגיע, הרב אמר לו, תעלה על הבמה. אמר, שתי חסדים. באמצע פורים, בלגן, ריקודים, שתי חסדים תתפסו אותו, תפסו אותו ככה. לקח בקבוק חדש של 777, שם לו על הפה, בום, בתור, אתה מבין? בתור כזה, בום, מתחיל להקיא, על הבגדים, אתה יודע, בגדי קפיטל. הרב הולך הצידה, נותן לו לגמור, לפלוט את הכל, מתקרב חזרה, טראח, שם לו עוד אחד. ואני, זה אכזרי לראות את זה, בן אדם, כמו מיינקי וזיץ, יחח, עוד כבן אדם. שנה אחרי זה עוד הפעם. שנה שלישית אני מגיע, החסיד שהכיר אותי, אומר לי, תקשיב טוב, קראו את אוירבך לחסיד, זה אומר, אתה זוכר, אתה רואה שהרבי התעלל בו, אתה יודע מה הוא עושה, בן אדם, אמרתי לו, מה? החסיד כלי נוסע הסעות לביתר. הוא השנה לא מגיע בפורים, הוא נפטר מהמחלה. הוא אמר שגילו אצלו את המחלה, הוא בא לרבי, הוא אמר לרבי שגילו את המחלה, מה אדמו"ר מקרלין אמר לו? אמר לו, שנתיים אני בכוח משקיע אותך ומציל לך את החיים. השנה ברחת, שנה שלישית הוא ברח. הוא לא רצה. אתה ברח, מה משוגע שיעשו לו זה? בשלישית הוא ברח, הוא לא היה. האדמו"ר אמר לו, למה ברחת? אם היית מגיע, הייתי נותן לך, הייתי מוציא אותך מזה. פורים, ביום ראשון שני, האדמו"ר יושב ביום ראשון בגבעת זאב, ביום שני בירושלים. תלכו אליו, תביאו לו בקבוק על השולחן של ליקר. הרב, יאללה, תברך אותי, שאני אתחתן. השם יזכה אתכם ותעלו מעלה מעלה, אמן.